נערך חברים מהרחוב. היה יום יותר מדי שקט ויפה. רדפה, מה קורה? רדפה. נו, בואי. מה קורה? בסדר. זה הראשון בתל אביב. מה זה? ראשון לא כזה בטוח, הבניינים... למה? דווקא בטוח, תראו, נפלא. בפינה. בפינה, לא ממש. איפה אתם? מגבעתיים. בגבעתיים? כן. לא, מי פתח לכם את הדלת? לא, זה לא אמריקה. ברור. באורוגוואי. באורוגוואי? יום מעבר כזה. אז היום עברתם בשלום את הלילה אתמול? היה עצוב. מאוד עצוב. אבל שמח, כי הם שיחקו יפה. אני ראיתי בטלוויזיה, לא שמעתי, אתה יודע, בדיוק הפעלתי מזגן, טלוויזיה וחלונות סגורים. זה עדיין לא עובד. נו דובי, בואו כבר. זה לא עובד בטלוויזיה. זה לא תחשוב. בסדר. הנה באו אורחים, כל הכבוד. קיבלת אותם, תביאי סילה עם כוס קפה, משהו. לא אני נסעתי. בקושי שמענו אותה בבית. מבחוץ שומעים טוב. בבית אף פעם לא שומעים. זה היה התאריך אתה שומע בעיקר שהכל סגור. להפך, רצינו לדחות את הנסיעה. יש פה עוד התראה והטלפון, אז איפה זה? אז מה זה מצלצל לך? אזעקה? איזה אפליקציה זאת? של חדשות 2. העיקר אלברט נסע, נכון? כן, הוא נסע. זה התאריך שהוא היה אמור לנסוע, זה לא... היום אתה טס. מה? ב4. אני מקווה, אני יודעת אולי את הדחייה. רותם לא פה, רותם טס אתמול. כן? ואת לבד עם הילדים פה? רצינו לדחות, אבל אחר כך... אז אין אם את לו צריכה אחר כך עזרה, ביטוח רפואי. צעקה? בסדר, חלק מלא. שמישהו רק יתפוס לך כשאני ילד. מתקלחת, אם את יכולה להגיד לי שיש, אני כל שניה חושבת שיש אזעקה, אני מפסיקה את המים. את יכולה... שמעתי הבום השני. היה בום השני. הדלת מובדלת, לא? לא. אבל כאילו היא הבייביסיטר שלהם. מה קורה? סומכים. טוב. אפשר לצאת חבר'ה, קפה. אוקיי, נעים מאוד. מחכים לקפה? תודה. אוי, זה חום פה. ראית איך לא שומעים בבית? התחלנו את המזגן, תודה יותר לכם כל טוב. ביי, תודה. Vamos a hacer una especie de rating de microclimas mejor, ¿eh? Bien puesto.